גבעת זאב, הרב דוד שרבי, שלום הרב, מה שלומך? ברוך השם, שלום מנחם היקר. תשמע, תג הר ממש סמוך לקבר שמואל הנביא, ואנחנו ממש השבוע עם יום פטירתו, פרשת בחוקותיי, עם יום ירושלים. תחבר אותנו קצת לאווירה של שמואל הנביא בפרשת בחוקותיי. פרשת בחוקותיי, פרשה מאוד מעניינת. מעניינת. <occasions> קשה מאוד, הרב. נכון, לרבנים זה קשה. אתה יודע למה? בגלל שאף אחד לא רוצה להעלות את העלייה הזאת של הקללות. אז את מי מכבדים? מכבדים את הרב. יפה. כן, אבל היא מעניינת למה? כי יש ברכות, יש קצת. וקללות, פתאום זה נראה שיש הרבה קללות. נכון. מה קרה? למה הקדוש ברוך הוא בפרשה כותב ברכות קצת וקללות כל כך הרבה? יש לנו כלל. מי שמדבר, לא עושה. הקדוש ברוך הוא בעניין של הקללות, מדבר, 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 בגלל שהוא לא רוצה לעשות והוא לא עושה. יפה. בפרשה שלנו גם כתוב שם, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא געלתים לכלותם להפר בריתי איתם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא ממש השגחה פרטית, ולכן הוא אומר לנו בפרשה, בקללות, הוא אומר, והלכתם עימי בקרי, אם תלך עימי במקרה, תשים משקפיים, ותחשוב שכל דבר זה מקרה, מקרה, מקרה שאני ואתה יושבים כאן מתחת לציונו של שמואל הנביא אלפיים שנה אחרי שיצאנו בגלות. איך הקדוש ברוך הוא סיבב, חזרנו לפה, מתחת לציון שמואל הנביא. כל אני... העולם דווקא פה. כל העולם, אנחנו יושבים, חזרנו לכאן, ואנחנו יושבים מגלויות שונות, הגענו לכאן. אומר הקדוש ברוך הוא, והלכתם עימי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. זאת אומרת, אתה רוצה משקפיים של מקרה? אני אשים לך עוד משקפיים של מקרה, לא תראה אותי בשום דבר. אבל אתה רוצה באמת להיות קרוב אליי, שום דבר הוא לא מקרה. לכן, אליעזר עבד אברהם, הוא מחפש שידוך ליצחק. אברהם אבינו שולח yeah. את אליעזר לחפש שידוך. הוא הולך ומחכה על הבאר של המים, נכון? יוצאת רבקה. בדיוק יוצאת הבחורה ממשפחה טובה, קרובת משפחה של אברהם אבינו. שואבת מים. אומר אליעזר עבד אברהם כשהוא מתפלל, הקרנה לפני היום. השם, אתה, המקרה, מי מביא אותו? אתה. שום דבר הוא לא מקרה. הקדוש אליעזר עבד אברהם אומר לקדוש ברוך הוא, הקרנה... תעשה לי מקרה. תעשה לי מקרה, שאני אראה שזה ממך. זאת אומרת, שיהיה ממש מפורש, כמו נבואה כזאת, שאני רואה שהמקרה זה אתה. אני יודע שהמקרה זה אתה, אבל תראה לי. לכן גם כן אצל יעקב אבינו, נכון? יעקב אבינו הלך במקום עשו. נכון. יצחק אבינו רצה לברך את עשו. אה, הוא שלח אותו לצוד צייד, נכון? כן. מגיע יעקב אבינו, רבקה מלבישה אותו ב, ב, נכון. להיות צעיר, והוא נכנס. הוא אומר לעבר, מה הוא אומר ליצחק אבינו? מה זה מי הרתע למצוא בני? איך מצאת צייד כל כך מהר? מה הוא אומר? כי יקרא השם לפניי. המקרה, מי הביא אותו? הקדוש ברוך הוא, הכל, כל המקרה יקרא השם לפניי. רואים את ההשגחה הפרטית בכל דבר ודבר. גם כאן שאנחנו בשמואל הנביא בעצם. גם כאן שאנחנו בשמואל מה הנביא. מה יש את הרב לומר על שמואל הנביא? שאומרים שהוא כמו משה ואהרון, ואנחנו אה, ממש פה, זה הר שמואל, קבר שמואל הנביא, כמובן בתוך התחום המוניציפלי של גבעת זאב. כן, למה הוא שקול כמשה ואהרון? מאיפה מגיעים, מגיע, מאיפה הגמרא מגיעה לזה שהוא שקול כשניים? איך? בגלל שבתפילת חנה כתוב, עד עקרה ילדה שבעה. כמה ילדים היה לחנה? שבעה. בנביא, בשמואל, כתוב שהיה לה חמישה. חמישה ילדים. סתירה. איך יכול להיות? באותו ספר, פעם אחת כתוב עד ההכרה ילדה שבעה, במקום אחר כתוב... חמישה. חמישה. איך יכול להיות? לכן הגברה אומרת ששמואל הנביא שקול כמשה ואהרון. אה, וזה השניים האחרים. זה השניים האחרים. והוא, והוא היה השופט האחרון, אבל הוא גם כן המליך את המלך הראשון, את שאול. ופה זה מתחבר לפרשת בחוקותיי. הוא שלח את שאול, הקדוש ברוך הוא ציווה את שמואל הנביא, להגיד לשאול, לך ותחריט את עמלק. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. אשר קרחה בדרך, מה עשה עמלק? קרחה בדרך, הוא עשה קרירות. מה הקרירות? הכל זה מקרה. ככה עמלק הביא אה. כביכול, הביא ליהודים, הכל מקרה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אין שום דבר מקרה. ש. אני אומר לך, והלכתם עימי בקרי, והלכתי לכם בחמת קרי, אתם הבנים שלי. אמרתי פעם למישהו, השם יעזור, השם יעזור. אומר לי, תגיד לי, מה, אתה רציני? אתם, אנחנו הבנים שלו. אם הוא לא יעזור לנו, למי הוא יעזור? <laughs> <laughs> אין שום דבר שהוא במקרה. עצם זה שאנחנו נמצאים כאן, מתחת לציון שמואל הנביא, עברנו, יצאנו מבית ראשון, ירדנו לבבל, פרס, פרס, בבל, נכון, בגלות. חלק חזרו לבית שני, חלק לא חזרו. הסתובבו, לך תדע איפה. בפרס, אפגניסטן, סוריה, הגיעו לליטא, אשכנז, גרמניה, נכון. רוסיה, ספרד, גירוס ספרד. הלכו למרוקו חלק, חלק הלכו לאירופה, חלק הלכו לטורקיה, חלק התפזרו, וגם המשיכו הלאה, יש לך במצרים, יש לך בתימן. אחרי כל הסיבוב הזה של אלפיים שנה, של אחרי בית שני, מבית ראשון הרבה יותר, כשאני ואתה וכל האנשים שגרים מתחת לציונו של שמואל הנביא, ובכל ישראל, אנחנו פה במקרה? זה לא יכול להיות. נכון. זה הכל השגחה פרטית ממש. מה יש לך לומר באמת על הקהילה של הר שמואל, על גבעת זאב, על העיר הזאת? יש פה חיבור מאוד מאוד יפה, דיברנו על זה כמה פעמים בתוכנית, בין כל סוגי האוכלוסייה. איך מגיעים לרמה כזאת של... קירוב לבבות של אחדות בין כולם, דווקא כאן, בגבעת זאב. אולי אני... זה קשור לשמואל הנביא. אני אגיד לך, יש דבר מיוחד, כשיש אנשים שונים שגרים ביחד, כשהם לא גרים ביחד, אז יש איזשהו פילוג, יכול להיות פילוג. למה? כל אחד נראה בנפרד. כל אחד מתבצר בעמדה שלו, אבל כשכולם יושבים ביחד, גרים ביחד, מתפללים בבתי כנסת, ביה. יוצאים, עושים קידושים ביחד, יושבים, עושים לחיים ביחד, אז כל אחד לומד על השני. כולם, כשיש דברים של חסד, שיש של תורה, שיש שיעורים, פתאום כולם משתתפים ביחד. המקום, הדבר המיוחד באזור של הר שמואל וגבעת זאב, זה שיש הרבה ציבורים... שכולם מכונסים במקום אחד, כולם משתתפים ביחד, ועל ידי זה כל אחד לומד על השני הרבה יותר ונעשה קורבה, וכך מצליחים לעשות דברים גדולים מאוד. יפה, לסיום גם משפט קצר על ירושלים עיר הקודש. השכנה שלנו כאן, יום ירושלים השבוע. אז אני אגיד לך, אנחנו גרים פה באזור שאתה יודע, קבר שמואל הנביא, ציון שמואל הנביא הוא חולש לך פה על כל האזור. כן, ואתה היית הראשון בהר שמואל. היית הראשון בהר שמואל. בחלק התחתון, כן, ישבתי שמה. ולא היה חשמל, לא היה מים, אני בשביל לראות את הקרקע שלי עליתי עם סוס. מה אתה אומר? כן. איך היית מושך חשמל? אז לא היה לי חשמל, הבאתי גנרטור. ולא ידעתי שגנרטור זה כזה סיפור. זה חשבתי, אתה מדליק גנרטור וזהו, כל היום יהיה לי גנרטור. לא ידעתי שזה שמן, דלק, וגם לפעמים הוא יונק את הפליטה שלו, והבית שלך כמעט עולה באש, אז הדלקתי אותו רק בלילות, קצת לעשות כביסות, לא היה פשוט, כן? גם הגיע שלג גדול בדיוק באותו שנה, אבל האזור הזה... שהוא הדרך מעבר ממש, אחד העיקריים של צבאות בעיקר לירושלים. ליר ואז היה מצביא מסוריה, קס, קסטיוס גליוס, כן? הוא עבר דרך פה. כשהוא ברח, הוא ברח לבית חורון. הגיע לאזור ירושלים כדי להילחם, שמעון בר גיור רדף אחריו הרג מאצלו חמשת אלפים איש. אנחנו פה ממש בכניסה לירושלים, חולש על ירושלים, אני מאמין שבעזרת השם שיבנה בית המקדש, תשקיע המנחם, תשקיע ב... באזור פה. ב ב באזור, לא רק באזור בחוות, שיגדלו שם הכבשים, כי آه. יצטרכו לבית המקדש, מאיפה יביאו? הקורבנות, יעביר? יפה. כן, קורבנות, מאיפה יביאו? נכון. פה נגדל את הכבשים. יביאו אותם, כל אחד יעבור דרך פה, יגיע ישר לבית המקדש. לשחט הכבש כמו שצריך. וככה, לשחט את הכבש בזה, יביאו דרך הר שמואל. רבותיי, רב שכונת הר שמואל מרבני גבעת זרד, הרב דוד שרבי, תודה רבה, תודה, שבת שלום. שבת שלום מבורך. Uh, יונתן רזל, רבותיי, שוב כאן עם הגיטרה כבר. <אח>